Shalom amigos, les habla Sergio Bakari del canal Un Bakari Suelto en Israel, otra vez con ustedes. Esta vez para hablar sobre los tefilín. Cuando ustedes ven judíos en las calles de sus barrios con cosas así bajo del brazo, este tipo de corachas, sepan que se trata de judíos que están yendo a realizar sus rezos. Los judíos rezamos tres veces al día, tres rezos que se llaman Shahrit, Minha y Arabit. Por lo general se reza en grupos de 10 personas como mínimo, hombres y mujeres por separado. Y cuando ustedes ven que ellos llevan estas cosas, quiere decir que están yendo al rezo, porque aquí dentro llevan tres accesorios o tres cosas para los rezos. El manto, que ya les expliqué, el talit, que es con el que se cubren los hombros y el cuerpo, les conté ya en otro video. La kipá, si es que no la tienen puesta, la gorrita, se la ponen para rezar y para leer toda escritura sagrada. Y si los ven por las mañanas o los mediodías, ellos van a llevar también los tefilim, que de esto quiero contarles hoy. Los tefilim son estos dos cubitos de cuero que uno se pone en la cabeza, otro en el brazo, y estas tiras largas de cuero sirven también para atarnos. El tefilim se lo debe poner todos los días del año, salvo los Shabbat, salvo los días festivos, Shabbatón como se les dice, o por las noches. Durante la noche está prohibido ponerlo, se lo pone solo cuando hay luz del día. Los tefilim, la palabra tefilim deriva de la palabra letatef. Letatef viene del verbo envolver, como ordena la Torah en uno de sus en una de sus citas bíblicas, que dice: y atarás tus manos y envolverás también tus ojos. Más allá de lo que van a ver en el video que les explican cómo el uso, cómo se fabrica los tefilim, aquí en el cubo que se pone en la cabeza hay una letra Shin. Shin vendría a ser la primera letra de uno de los apodos de Dios, que se le dice Shaddai. Y si bien en el video les van a explicar dos maneras de cómo se los pone correctamente, hay más de dos maneras para ponerse los tefilim, todas son correctas. Dentro del cubo hay oraciones bíblicas que son escritas por un experto llamado Sofer Stam, que también les conté cómo esa persona escribe pergaminos o cómo escribe la Torá. Hay leyes muy estrictas. Y como les dije, esto es todo material de cuero, ya se los van a explicar en el video. La tradición de ponerse los tefilim viene ya de la época de la salida de Egipto. En eso hay consenso entre la ciencia y la tradición judía. Y la forma que nos ponemos los tefilim hoy los judíos data ya de la época del Segundo Templo. De la misma forma, hay documentación, hay escritos y hay también dibujos, papiros, de que judíos descendientes de la tribu de Judea poniéndose los tefilim de la manera que la ponemos hoy día. La primera vez que el hombre se pone los tefilín suele ser a los 13 años, durante la ceremonia del Bar Mitzvah, cuando el hombre pasa a ser de niño a adulto, a tomar responsabilidades, y la religión judía a partir de esa edad, de los 13 años para el hombre, espera de él que empiece a cumplir los 613 preceptos con los que estamos ordenados según la Torá y las leyes judías. Hay corrientes del judaísmo que también las mujeres se ponen los tefilín, pero son minoría, pero también se lo ponen. En la Torá no está escrito que los hombres se lo tienen que poner, pero los sabios judíos interpretan de que los jóvenes hombres son los que, no los jóvenes, todas las edades, a partir de los 13 años, pero solo los hombres se lo deben poner. Listo, vamos a ver el video, espero que les guste, y si es que les gusta, no se olviden, me gusta darle al fin del video. Jaime, gano. עכשיו אנחנו עומדים לבקר בבית המלאכה לייצור בתי התפילין של משפחת מוזיקן בכפר חבד. הם הסכימו לארח אותנו ומחכה לנו ביקור מהנה ומוצלח. בוא. כן, שלום. שלום, אתה חיים, חתן הבר מצווה. שלום עליכם. שלום. לאן הגענו? הגעתם פה לבית מלאכה לראות את עשיית התפילין, כיצד עושים את המכינים את התפילין לקראת הבר מצווה בעזרת השם. הרב יוסף בייץ', כן. אתה מארח אותנו כאן בבית המלאכה שלך, אתה מחזיק כבר את האור שהוא מגיע מאיפה, מאיזה חלק של השור? מהצוואר השור, צוואר.
מהצוואר של השור. שברים צעירים. וזה עובר תהליך של עיבוד והרטבה וייבוש. כן. וזה אחד מהשלבים הכי ראשונים של האור. כן. ובוא נראה מה התהליך שעכשיו, כי עכשיו זה עדיין לא קרוב לתפילין שאנחנו מכירים. מה אתה עושה לו עכשיו? אני שם בו ארבע לשונות של גאולה. זה יחשף לי. תורה, אחד, שתיים. צריך שיהיה לו ארבע חללים, עד סוף עבודה תמיד שעובדים עליהם, חייב להיות משהו בפנים. עכשיו זה עדיין לשונות. זה תפילין של ראש או של יד? זה של ראש. זה של ראש, בתפילין של ראש יש ארבעה בתים... בנפרד. בנפרד, נפרדים לגמרי. כמו זה, למשל. וכל בית מכיל קלף שונה. קלף שונה. זה משיכה ראשונה, וזה משיכה שנייה, הוא כבר סגור. זאת אומרת, משכנו אותו ככה כלפי מטה, עם אלה, עם ארבע לשונות. בין השלב הזה לשלב הזה, מה קורה? שזה תהליך של... מרטיבים, ושמים בפיילה או בסק כל הלילה. משרים במים, כי אם הוא קשה הוא לא יזוז. יש פה ארבע חללים. עכשיו אני שם טיפה נסורת כדי לשמור על הפיגורה. אבל זה נסורת לא של עצים אלא של האור עצמו. של האור, אור, מין במינו, של האור עצמו. מין במינו זה אומר מאותו סוג שהתפילין מיוצרות, גם האבק הזה, שמה הוא עוזר לך? הוא עוזר לי שיהיה ישר חלק, שלא יהיה קיבוצים. שלא יהיו חריצים. לא אני הופך אותו ממשיכה לירידה. זה משיכה, זה נקרא ירידה. זה גם לא התהליך הסופי. לא, זה צריך לבוא עוד פעמיים, אבל זה נקרא ירידה ראשונה. אז איך אני עושה את זה? אני אראה לכם איך אני עושה. אוקיי, בוא נראה. אני לוקח צמר גפן רטוב, מניח כאן, במקום שבו אני רוצה שתהיה הזווית. לאחרי יום-יומיים שזה רטוב, אנחנו עושים את פעולת הכיפוף כלפי מטה. אנחנו מחזיקים כעת את הבית שהוא נראה על פניו כבר באמצע העבודה. בית פרוד עד למטה, ללא דבק. אנחנו נצמיד אותו מאוד מאוד חזק באמצעות לחץ בפרס ההידראולי. אנחנו ניתן לו מכת לחץ חזקה. ולאחר מכן אנחנו נעבור לשלב שבו אנחנו רוצים לכופף את החלק התחתון, שהוא יהיה החלק שסוגר את הבית. כדי שנגיע למצב כזה, שהבית סגור. שלב הצבע זה מומחיות בפני עצמה, שבה מערבים שני סוגי צבע, וצובעים את זה שלוש פעמים, כשבין צביעה לצביעה מחכים עד שיתייבש, מלטשים, רוצים לראות את ה... תוצאה, עד שזה מגיע לתוצאה המוגמרת שיוצא לנו בית שחור ויפה. משך הצביעה הוא בין 10 ימים לשבועיים עד שיש לנו בית, ואז אנחנו יכולים לסכם שמהשלב הראשון שראיתם, שלב בית המטבחיים, עד השלב שבו נקבל בית מושלם, זה יצא לנו בערך שנה. אנחנו לוקחים כעת את הבית של ראש, אנחנו עומדים להכניס את הפרשיות בפנים, כשתשים לב, יהיה הבדל בין הבית של רשי ורבינו תם. ברשי נכניס פרשיית קדש, והיה כי יביאך, בתא השלישי פרשת שמע, ובתא הרביעי והיה עם שמוע. ואילו בתפילין של רבינו תם שבהמשך נעשה, פרשיות קדש והיה כי יביאך באותו מקום, אבל לפי רבינו תם, פרשת שמע כאן, ופרשת והיה עם שמוע כאן. זה ההבדל היחיד. ולכן גם בהמשך תוכל לראות איפה שיוצאות השערות כאן מלמעלה, אז ברשי הן יוצאות מפרשת והיה עם שמוע. באחרון, ורבינו תם והיה עם שמוע נמצא כאן, לכן זה יהיה באמצע. זה יהיה לך גם לסימן זיהוי. אנחנו
אנחנו לוקחים את פרשיית קדש, הפרשייה הראשונה, ומגלגלים אותם מהסוף להתחלה, בשם קדוש התפילין. עכשיו אנחנו לוקחים זנב של עגל, זכר לתקן את חטא העגל, לוקחים זנב של עגל, וממנו אנחנו תופרים את השניות. תגיד לי בבקשה את השערות. תודה. זה זנב של עגל בעצם? זנב של עגל, לכפרה על חטא העגל. אנחנו לוקחים שאריות קלף, מטלית. מכסים את הפרשייה בשאריות של קלף. ועוד פעם, זנב של עגל. אנחנו עוברים לעשות את התפירות לשם קדוש התפילין. אני פותח כאן חבילה שיש לנו כאן 121 מטר רצועות. זה מגיע מהבטן של הפרה, זה כאן... כמה פרות צריך בשביל 120 מטר? זה מפרה אחת. נו חיים, מה למדת? אחרי שראיתי את התהליך של התפילין, כמה זמן לוקח לייצר, כמה צריך להשקיע בכל פרט, אפילו קטן, אני יודע שצריך יותר לייקר את התפילין.